שלום. עקבים והכל עניינים וזה... זה ממש... עשה לי צמרמורת בגב עכשיו, פסומו. זה ממש ברברי. ממש ברברי. מי שעשה את זה כאילו פסיכופת חולה נפש. אוקיי, אני צריך לסחול מתחת לזה גם. אוקיי, בוא נסחל. לפחות יש פה אור. בוא. בוא יא מניאק. יאבד. זוז! What the fuck? איזה נפתח. די מואר פה. באופן מפתיע. שירותים. אל תגיד לי שאני הולך לחטט בשירותים. אל תעשה את זה. אל תעשה את זה. לא, נה, אני לא הולך לעשות את זה. נה. למה הוא מסתכל לשם? הוא ממש מתמהמה אם לעשות את זה או לא. טוב, יאללה, בסדר. בוא נחטט בשירותים. למה שתרצה לחפש שם? איזה... אתה פאקינג שולדר דיפ בתוך זה. לא. למה? קודם כל, עכשיו אתה תשאיר את הזרוע שלך שם ותחשוב על מה שעשית. מה גרם לך, נרטיבית, כאילו עכשיו אתה, מה גרם לך לחשוב בכלל על לדחוף את היד לשם? כן, אתה תשאיר אותה ואתה תחשוב על מה שאתה עשית. What the fuck? אבל היה כל כך נחמד פה. זה האנס. זה האנס? כן. רד. זה אזעקה מוקלטת. הוא הולך לממ"ד, הוא הולך למרחב מוגן, אחי, הוא הולך למרחב מוגן. רוץ למרחב מוגן, אשתי? וואלה, אשתי כוסית. יש לך משהו לבלונדיניות שנראות רוסיות ו... ליטרלי כן, אחי, זה החולשה שלי. איזה כוסית. תעזוב את אשתך, תראה מה היא רוצה ממך, תשבור. הבן זונה, הקוקסינל, שרמוטה. תראה, ראית מה היא עשתה? וואט דה פאק? היא שרמוטה. רגע. בוא לך בתחת. מצד ימין של ה... T90, rush B. פאק. אתה יכול למכור את זה. לאן היא נעלמה? הוא יותר ציין שאני לא יודע איך מוכרים, כן? היא נפלה? 3 פעמים. אחי, איפה היא? אני חושב ששברתי אותה והיא קפצה מהגשר. היא אכלת עליי את הסביכים. לא. מי? בטוח? נורא? תן לו טאץ'. לא, שטוי. אחי, אתה מקודם דחפת יד לתוך השירותים, ודווקא לזה אתה לא רוצה להכניס את היד, בבירור יכולת להכניס את היד לשם.
תפעיל 3 מאונטן. יא בן זונה! ראש צבע עיפרון. מישהו היה פה ונהנה. וואנה, ממש שקט בחדרים האלה, אני לא שומע את הקולות שלי הפעם. I just do. You can yell at me if I don't. Stop lying. Letter. For Mary. What? I hid it. In there. למה דלתות עושות קולות? מי אמר הרשה לדלתות לעשות קולות? בת זונה תנעל אותי פה. Behind an old pipe. היא תנעל אותי, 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 היא תנעל אותי. בת זונה, ידעתי כוס אימא של הילדים, צריך לשלוח אתכם לאי בודד ולתת לכם לשרוד בכוחות עצמכם ואז אתם לא תשרדו ואתם תמותו על ידי איזה פאקינג טיגריס או שתאכלו אחד את שני. What the fuck? את כאילו מיטה או מה? אתם זוכרים איזה אייטם עושה לך... איכס, זה פוקט פוסי. אל תכניס את הזין שלך לשם, ג'יימס. אל תכניס אותו! לא להכניס אותו! Get off my property. בוא נראה אם אני יודעת לפתוח דלתות. אני הזהרתי אותך. את עדיין בשטח שלי. היא עדיין בשטח שלי. היא לא יורדת מהשטח שלי. היא עדיין בשטח שלי. את עדיין בשטח שלי, את לא יורדת מהשטח שלי. אני צריך לקרוא, שמישהו יזמין משטרה מהר. אני מרגיש בסכנה בשטח שלי. אני שומע... איך מפה? יש לך 2 פלגי גוף תחתון ועדיין אין לך גיאט. זה לא עצוב, אתה חושב? No גיאט. No boobs. And probably not butt because this motherfucker is fucking ugly. ראיתי אותך זזה. את עדיין זזה. אל תגרמי לי לעשות אלאור זריה. מה? סמים! תראי, ליד הארון תרופות, מה יש? תחמושת לשוטגן. זה בית חולים אמריקאי. הבית חולים הכי אמריקאי שיש. אני לא שמעתי תלונה אחת יוצאת מפיו. אם אני מקבל מברו הודעה קולית כזאת באמצע הלילה, אני לא עונה. אין מצב שאני נכנס לזה. אני ראיתי מספיק פורנוגרפיה כדי לדעת איך זה נגמר רע בשבילי. ידעתי שזה ייגמר לא טוב הסרט פורנו הזה. החלק העצוב זה שאחרי זה אתה תתלונן שאין לך זמן... שאני מה? זהו, יש לכם שביתה? Yes sir. רגע, בוא נראה מה יש בקופסת אוכל. מה עם ארזה לי לאכול היום? נראה לי לא מרוצה, הוא לא קיבל את הסנדוויץ' חמת בוטנים בריבה שלו. פאק, אין לי מה לאכול היום, קוסומו. היא שכחה, אמא שכחה, הוא ליטרלי אני כשהיא. אולי ארוחת הצהריים האמיתית הייתה החברים והחוויות שצברנו לאורך הדרך. הנה היא לקחה לי את הארוחת צהריים כוס אמא שלה. מריה, הזונה. ג'יימס, כוס אמא שלך ככה מתנהגים לבחורה? אני רוצה להבין, היא נמצאת בעיירה הזאת כבר 50, מי יודע כמה, רואה מפלצות בכל מקום, והמפלצות הן זונות, והיא רואה דלת מוזרה בבית חולים שהיא הייתה בו כבר ולא אמרה כלום, ופתאום זה מוזר לה. תגיד, את מפגרת או מה? אולי יחיו אותה לך. בטח זה מה שאת אמרת לכושי הזה שגמר לך על הפנים. אני יורד למרתף של PDD. מה זה? ראש צבע עיפרון! חתיכת מטומטם, מה אתה רץ קדימה אחי? אחי תציל אותה! תציל את הבלונדינית! לא! הבלונדינית עם העיניים הכחולות שלי! לא! חתיכת מטומטם, מה אתה רץ קדימה? מה אתה רץ לפניה? הוא unfazed! כוסים השח... הוא לא unfazed, הוא דווקא די שבור מזה. ברו לא רוצה לצאת מהמעלית בכלל. הוא לא רוצה לצאת מהמעלית. איזה מעלית סוגרת את הדלתות שלהם כאילו על האנשים שעוברים?
מעלית בגיהנום, אחי! מי זה ראש עיפרון? זה האנס? כן, זה הפירמיד הד, אני כאילו בגלל שקוראים לו פירמיד הד, אז אני קורא לו ראש צבע עיפרון. אל תקשיב למוזיקה המרגשת, ג'יימס, הם בסך הכל רוצים שתבכה, אל תיתן להם להיכנס לראש שלך. אחי, זה היה המטל פייפ סאונד. נודר, זה היה המטל פייפ סאונד. זה היה המטל פייפ סאונד, אני רק עכשיו שם לב לזה. יש לך פרקוסים? לא, אני פספסתי. לא, סליחה, אני צחקתי עליך בגלל אפילפסיה. צחקתי לך בגלל אפילפסיה. כן. את בסדר? סליחה, תפוס, לא ראיתי. אני משאיר אותך על העניינים שלך עכשיו. תפסיק לדחוף ידיים לחורים, ג'יימס. זה ממש הקינג שלך. איזה יופי. איזה יופי. אני ראיתי אותך מזיז את הרגליים. אני ראיתי אותך. אכפת לך אם אני אגע לך ברגליים? בן זונה. כן, אני לא ממש רוצה ללכת בכיוון שהמפה מובילה אותי אליו. לא יודע מה ציפיתי שיקרה. לא משנה, לא בא לי לאכול כבר. אל תגיד לי שגם לזה אתה הולך להכניס את היד. סוטה מין מגעיל. כן, שורף לך? שורף לך? שרמוט. או! למדת את הלקה שלך. מה זאת הדלת המכוערת הזאת? מה? הם כולם עכשיו... אני רק רציתי לפתוח את הדלת! למה זה אנס לי את האוזניים? אני רק רציתי להיכנס בדלת. למה? אני רק רציתי לעבור במסדרות. תקשיב, המשחק הזה נהיה אני רואה אותו זז, מתכונת אלאור עזריה. אלאור עזריה לימד אותי משהו. אלאור עזריה. עבודה ערבית, כל הגבס המזדיין. עוד ידיים שיגעו בי. What the fuck? אני הולך לאט, הליכת ירח, אני הולך לאט, נראה אותך. לא תקבל, מה לא תקבל, מה לא תעשה, מה לא תקבל, מה תעשה, מה לא תקבל. מטומטמות מסריחות. כן, שים את זה בכיס של המעיל שלך, ג'יימס, זה לגמרי, שים חתיכת זכוכית ענקית חדה ומסוכנת למגע אדם, פשוט תדחוף אותה לכיס של המעיל. יא בן זונה! תעיף את הרגליים שלך ממני. יא בת זונה. אתה יודע שהוא מת, כל פעם שאתה בועט בו הוא ממשיך לגנוח. אני די בטוח שהוא מת. זה צבע כל הזמן הזה, זה רק צבע. אני צריך לצבוע את כל החדר, אתה מבין? הוא רוצה שאני אשלים את העבודה, גם כן אלה. אין לי מברשת. אני אפילו לא צבע ולא מברשת, באמת כוסימה שלהם. אני יכול להתקדם כאילו רק אם אני מניח את כל הדברים שלי? זה הקונץ?
בסדר, אני לא אכנס, מה הבעיה? למה הכל בלחץ? די, נו. למה? צריך להרוג אותו. אין לי אימה. תודה על התחמושת. אני אזרוק עליו את הכדורים. אשתי? את יושבת פה? לא. היא לא יושבת פה, באתי לתקוע לה כדור במוח למקרה שהיא כן יושבת שם. אתה מוכן לראות פורנו? הורדת את המכנסיים. תביא את הקרם לחוט, ג'יימס. מה אתה עושה את זה על יבש? זה לא פורנו. זאת אשתי. לא, אני אשמח לעזוב ממש. כאילו אין לך מושג כמה אני אשמח לעזוב. זה האנס! מה? אני רצחתי את אשתי? וואט? אני רצחתי את אשתי! אני חושב שהאישה האמיתית הייתה נשים שרצחנו לאורך הדרך. מה יש לך לומר להגנתך? תראה את המבט הזה בעיניים, מבט ריקנית אחי, הוא אפילו לא בוכה. מצאת אותה? כן, אני רצחתי אותה ואני ארצח אותך עכשיו גם כן. אני רצחתי אותה. תראה את העיניים! תראה את העיניים אחי, הוא עומד לרצוח אותה. ברו. אני חושב שזה לא עובד ככה ילדה. סליחה אח שלי. יאללה ג'יימס, בוא נקפל את הדברים הביתה. בוא נתקפל, נזוז מפה. What the fuck? What the fuck? אחי, כמה זמן ישבת פה? What the... איך את מדברת איתי? אני רצחתי אותך! איך את עדיין זאת כבר פעם שנייה שהרגו אותה. זה השדים שלו, הוא מאתגר אותה מדו-כבר. הוא אומר... אבל בקיצור... אוקיי, תודה. לך הביתה. אז למה את קראת לי לפה אם את רוצה שאני אלך הביתה? אז בגלל זה הוא הרג אותה. הוא לא רצה לשלם לבית חולים. מריה, הבוס האחרון? השלט רוטט כמו משוגע. אוקיי, זה קילר אינטנט. זה מבט של קילר אינטנט. בוא'נה, היא נראית כוסית. כשהיא רוצה לרצוח אותי. What the fuck? עדיין סמש. יכולה למות כבר? מה, אני הורג אותה עכשיו? יאללה. לא, זה נראה לי רול קרדיטס עכשיו, לא? The dreams I see that town. יא ברת השם של המשחק! מה למדנו? לרצוח את האשתך. כן, אתה תקבל מזה סגירת מעגל נהדרת. אתה תגיע לנאורות.